לפני סיום אנחנו נמצאים, עורך דין מילר, הערכה, אנחנו פה מקליטים לפני שאנחנו יודעים את התוצאות הסופיות. אוקיי. איך זה נגמר? איך זה ייגמר? זה ייגמר במצב שלטעמי לא ימצאו את כל המשא ומתן. אני חושב שזה נראה עוד פעם, אנחנו חכמים גדולים, אנחנו לא בתוך, אבל על פניו נראה לי שלא ממצאים את הכל. יהיה איזשהו משהו על קרעיים, ולטעמי זה לא יחזיק הרבה זמן מעמד. הממשלה תכניס את זה. כן. אני חושב, שוב לאור ניסיון העבר, שיצר ההישרדות של הפוליטיקאים, וברגע שכבר אדם יושב על הקורסה, קשה לו מאוד להתנתק ממנה. אז שוב, כמובן יכולות להיות כל מיני סיבות. אני חושב שהממשלה הזאת תחזיק מעמד הרבה זמן, יש פה יותר מדי אינטרסים של יותר מדי גורמים שרוצים להחזיק מעמד, אלא אם כן יקרו שוב איזה קטסטרופות שאנחנו לא צופים, ובעוד חודשיים אנחנו לא נזכור בכלל שכל המשא ומתן הזה קרה, נהיה בטוחים שזה קרה תוך יומיים, אנחנו אפילו לא נזכור שזה לקח כל כך הרבה זמן. לא, אתה המומחה הגדול, אתה היית בפנים. אני חושב שזאת ממשלה די הומוגנית, היא בוודאי תאריך ימים יותר מהממשלה הקודמת, ואם באמת הרעיון הזה של תקציב דו-שנתי פעמיים, שבעיניי, אמרתי את זה בזמנו בוועדת טרכטנברג, זה היה טעות בפעם הראשונה שעשינו את זה, לא נכון לחזור על זה, אבל אם באמת זה מה אבל זה מקל על הממשלה. אבל זה מעריך את חיי הממשלה בצורה משמעותית, כלומר אנחנו יכולים לראות כאן את הממשלה הזאת ל3-4 שנים,